לאבא, היקר לנו מכל. למדתי בעל פה, אבל לא רוצה לטעות. היום יום הולדת, לך אנחנו חגיגים, ולא סתם יום הולדת, הרי בן לא יודע. 60! עבדת, השקעת וגידלת ילדים, הגיע עכשיו הזמן לחיים האמיתיים. טיולים, חופשות, עם אמא והרבה מנוחה. אפילו קצת די, או סתם סטלדות בבריכה. גיל 60 זה רק מחצית מ-120, כך שטכנית אתה ממש בפריחה, באמצע החיים. אז מה בכל זאת? לך נאחל, ויהיה לך הצלחה בכל דבר, שתמיד תזכה להיות מאושר, שתהנה מכל רגע בחיים ובעיקר עכשיו עם הנכדים. דבר אחרון לך נאחל, שתמשיך להיות האבא הכי טוב בתבל, והסבא. יחד עם כל בני המשפחה הסובבים, רצינו להגיד לך שאנחנו פשוט אותך אוהבים. נשיקות לכולם. תנו נשיקות לסבא. בוא נשיקות לסבא. סבא שלי הוא כמו יין טוב שמסתבך עם השנים. היום הוא סופר 60 ולכן נברך אותו במספר מילים. איתנו הנכדי תמיד מסתולל, מוריד זורק באוויר ולא מתבלבל. איתנו משחקי כדורגל ללכת, זו חוויה מיוחדת במילה. איך מה להגיד, סבא שמעון הוא סבא נפלא. כיף איתו תמיד לבלות, בעיקר כשהוא מביא לנו הפתעות. ואיתך אנו מאוד נהנים, אותך אוהבים כל הנכדים. שמעון היקר, הגעת בשעה טובה לגיל 60, לאחר שנתת עם אתי את עץ המשפחה וגידלת אל ילדיך במסירות רבה. במשך השנים גדלה המשפחה והופיעו זעתותים מלאי מרץ ושמחה. ברור לנו, ועל כך כולם מסכימים, שבלעדיכם לא היינו קיימים. אתם הרי החוליה המקשרת. ערב זה הוא הזדמנות מצוינת עבורנו ועבור כל ילדיך ונכדיך האהובים להעביר לך את רגשי האהבה והערכה והכבוד שאנו רוכשים לך. מאחלים לך שהשנים הבאות ילוו בבריאות טובה, בטיולים חדשים ומפתיעים, ברגעים מאושרים לצידה של סבתא אתי, והרבה רגעי נחת מאיתנו ומנכדים. המון אהבה, חיבוקים ונשיקות מכולנו. אמן! מזל טוב! ביי ביי! מזל טוב. אנחנו מאוד מתרגשים מהאירוע. קשה לנו להביע את כל האהבה שאנחנו רוכשים אליך. אנחנו מודים לך שיש לנו אותך, שאתה ממלא את חיינו בכל טוב, שאתה איתנו ברגעים החשובים. אתה סבא מדהים שעושה... סבא לי, אתה עושה רק צחוקים עם הנכדים, ואתה פשוט נמצא שם בשבילנו. אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך, נכון רוני? את אוהבת את סבא? כן. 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 ואת אוהבת גם את סבתא אתי? אתי. אנחנו מעריכים עד אין קץ את האנשים שאתם, את הרוחב לב, את האהבה, את החמימות של המשפחה הזו. בדרך כלל הורים לא בוכים, וגם שבוכים חתן, אז המשפחה מצטרפת אם רוצים ואם לא. אבל אנחנו היינו בוכים מוכם גם אם הייתה לנו אפשרות בחירה אחרת. אתם מדהימים. וסבא שמעון, יש לך עוד כמה שנים טובות לרוץ אחרי הנכדים, אז תשמור על כושר. זה הכי חשוב. נכון, נכון. בייביסיטרים, אנחנו צריכים קצת גם לצאת וליהנות. אתם חזרתם עכשיו מיערות הכרמל. מה איתנו? גם אנחנו רוצים. רוני, תעשי ביי ביי. ביי ביי, תעשי ביי ביי לסבא. ביי ביי. תני לו נשיקה לסבא. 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 תני נשיקה לסבא. Ha ha ha!
מזל טוב, מני מור, אוהבים אתכם, נשיקות. וחיבוקים. ומתגעגעים אליכם. וכלום. ועד 120. וכלום. תמר, תעשה נשיקה. יפה, נשיקה? לא. לא, אבא נשיקה. מה את מאחלת לסבא שמעון? מה את מאחלת לסבא שמעון? שיהיה לו הרבה משחקים והרבה מתנות. הרבה מתנות? עכשיו רום. ומה אתה מאחל לסבא שמעון? שיהיה בריא. יפה! ומה יובל מאחל לסבא שמעון? שהוא לא יהיה חולה. שיהיה בריא וחזק? נכון? שלא יהיה חולה גם. נכון. שלא יצא במשחקי כדורגל. הוא צועק הרבה? לא יפה. מזל טוב לסבא. התכנסנו כאן יום שישי בצהריים. אנחנו בשקט, הדלת סגורה בשביל שלא תשמע. ואנחנו רוצים לאחל לך המון מזל טוב. אני רוצה להגיד לך שאני מאוד אוהבת אותך, ואתה האבא הכי מושלם שיש בעולם. ויש לך היום יום הולדת 60, ואני מאחלת לך עד 120 ויותר. וגיל. שישי בצהריים, במקום ללמוד אני שותה עכשיו. נאחל לך מזל טוב, המון בריאות, המון הצלחה, המון אושר, אושר בעין, אושר באלף. המון כלי עבודה. ועוד נכדים. אני מקווה שלא תשים לב, כי אנחנו שותים ועוד מעט ארוחת ערב, אז שלא תראו את הפסטורים. ועוד נכדים בעזרת השם. וזהו, ויאללה, הפועל! טיש עם כדור החוץ. זה מגיע לשכטר. טיבי איתו. עדיין שכטר. לא מצליח לעבור. ידין. הנה הניסיון של גילי ורמוט. מנסה להיכנס לבד, לוקח את הבעיטה. עכשיו תסיפה! לא מצליח! ורמוט! הראש עודף! והכדור ברשת! הכדור בפנים! 2-1 מהפועל תל אביב! איצון שער האליפות של הפועל תל אביב! ערן זהבי שם את הכדור הזה בפנים! הפועל תל אביב 2! בית"ר 1! הנה! השריקה האחרונה בבלומפילד! הפועל תל אביב אלופה! הפועל תל אביב זוכה בדאבל! שנים חיכיתי לך, רציתי שתדעי, אני בחרתי בך ואת בחרת אותי, לאן שלא תלכי איתך תמיד אלך, האהבה שלי הכל למענך. מה יש לך להגיד על הרשת הזאת? אין יותר מתוק מזה! שמעון, שיהיה לך הרבה מזל טוב, המון בריאות, עד 120, תשמור על הילדים שלך, על הנכדים, שהם ישמרו עליך, הרבה מזל טוב. שמעון, המון מזל טוב וברכות, באמת מאחל לך את כל הטוב שבעולם, שאתה מדהים. מזל טוב, בריאות, אושר, בריאות, תמשיך לאהוב אותנו כמו שאנחנו אוהבים אותך, תמשיך לאהוב של הפועל, ואנחנו אוהבים אותך ושיהיה לך מזל טוב. שמעון היקר, שיהיה לך המון מזל טוב, שתהיה מאושר, שתהיה בריא, שתיתן נחת למשפחה,
אוהבים אותך ורוצים להביא לך עוד דאבל השנה, אפילו שאני פצוע. שיהיה לך הרבה מזל טוב, הרבה אושר ובריאות, שתהיה רק מאושר ותמשיך לעשות מה שאתה עושה הכי טוב שאפשר. שמעון, שיהיה לך הרבה מזל טוב, עד 120, המון הצלחה, תמשיך לבוא לעודד, אני מאוד מקווה שתמשיך לשמוח והרבה בריאות. בוא בן, בוא. התחלנו. עומרי. רגע, כן, עומרי, מה אתה רוצה? זהו, התחלנו? בן שר, מה יש להגיד לשמעון בן 60? שמעון הגדול, תבוא תגיד לי שאתה בן 60, תגיד לך לא. תבוא תגיד לי, אתה בן 59, אני אגיד לך לא. לא, אבל מזל טוב. תבוא תגיד לי שאתה חזק? תגיד. אני אגיד לך כן. שמעון, מזל טוב נשמה. יום הולדת 60, תהנה. יש לך עוד הרבה שנים לפניך. מה אתה צוחק? דש להורים. דש להורים. מה אתה דפוק? לא יפה. זה הכוכב שהשם, זה עומרי כאן. שמעון, מזל טוב ליום הולדת. שמעון, מזל טוב. שמעון, מזל טוב. שמעון, תעשה לי ילד. שמעון, שיהיה לך מזל טוב ליום הולדת 60, מאחל לך עד 120, כל משפחת הפועל תל אביב. תמשיך להיות בשעה 2 קבוע, שנשמח אותך כל הזמן, מזל טוב.